כששרים בממשלה אומרים שאין אזרחים רעבים ושהטענה הזו איחרתה, הם לא רק מציגים גישה מנותקת, צבעה ומתנשאת, אלא גם, ובעיקר, מתעלמים מהנתונים שהממשלה שבה הם עצמם חברים מספקת. בואו נציץ רגע לנתוני המוסד לביטוח לאומי, לפני תקופת הקורונה. 2 מכל 10 ישראלים חיים באי ביטחון תזונתי. כ-18% מהמשפחות בישראל חיות באי ביטחון תזונתי. מחציתן באי ביטחון תזונתי חמור. זה לא טור פרשנות וזה לא התפלפלות במספרים. אלה הנתונים הלכה למעשה, שמשקפים את מה שקורה בשטח. וזה עוד לפני שדיברנו על קרוב למיליון המובטלים שנוספו מאז משבר הקורונה. אז אפשר להגיד חרטה ואפשר להתנסה ולזלזל, אבל סופו של כל שלטון מנותק להתחלף. בסופו של כל דיכוי, להיענות בהתקוממות. הרחובות בוערים, והמחאה החברתית מוציאה אלפים לרחוב. המחאה הזו מוכרחה להפוך לדרישה ברורה. קיום בכבוד לכולנו. זה אומר מזון, זה אומר קורת גג, זה אומר הכנסה מינימלית מובטחת. זה אומר רשת ביטחון וסולידריות חברתית. זה לא חרטה, אלה החיים שלנו.